סכין, שחיטת כבשים למגזר, המגזר שוחט בסכינים שונות מהמגזר היהודי. סכין, שחיטת כבשים, כתוב כאן גם בערבית. סכין גרמנית, הנה שם היצרן. אוקיי. אייקר, סולינג'ן ג'רמני. אני מייבא את כל המוצרים שלי. אני לא קונה שום דבר מישראל. הסכין הזאת היא גרמנית. יכול להיות סכין אחרת לא גרמנית. אני, אצלי מילה זה מילה. זה גרמני. אוקיי? סכין שחיטת כבשים מאוד יפה. The best. יש לי עוד חברה פה, לא סכין שחיטה, סכין פשיטת אורות, תכף נראה אותה. סכין פשיטת אורות, 50 שקלים, נשארו אולי 10. חברת איקאסו, גרמניה. הסכין הזאת, לא כתוב עליה שום גרמניה, שום כלום, זה אותו הסכין. הם מדפיסים לי את השם שלי על הלאו. אוקיי? אותה ידית, אותה סכין, אותו ברזל. זה עם השם של היצרן, איקאסו. וזה השם שלי. הנה, רואים את איקאסו יותר יפה, וזה השם שלי. אני מייבא סכינים מכל מקום בעולם, אני לא מוכר סכיני זבל.